אני יותם דפיילר אבני, ואני שמח לארח את אלמוג בן נתן בשרשרת ספרות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. אלמוג, מה שלומך? הרוב טוב, הרוב טוב, כל הזדמנות לא' לדבר איתך וב' לדבר על ספרים זו הזדמנות טובה. מעולה. אז בוא תציג למאזינים ולצופים שלנו פחות או יותר מי אתה ואיזה ספרים כתבת ועל מה אתה עובד. אז אני אלמוג בן נתן, בן 33, רק לעוד איזה שבועיים, נשוי, גר במרכז, ואני סופר של מדע בדיוני ובקרוב גם פנטזיה. שני הספרים הראשונים שלי שאתם רואים פה, לא את דרור הספר ביקורים שלי, ולכתוב ללא מילים שזה המשך קצר של לא את דרור. אלו שני הספרים הראשונים שלי, ספרי מדע בדיוני, פילוסופיים. אני מאוד אוהב בכתיבה שלי לחקור טבע אדם, כל הזמן להציב כל מיני שאלות ובעיות שיאתגרו אותנו גם מחשבתית וגם מוסרית, ובימים אלה אני עובד על ספר חדש שמשלב בין המיתולוגיה היוונית למהפכה הצרפתית, ווי. שגם שם אני בעצם רוצה לחקור דרך שילוב של שתי התרבויות האלה ויש לה היסטוריה, בעצם איך בני אדם התמודדו, היו מתמודדים עם הדילמות המוסריות וההשלכות ההיסטוריות של המהפכה הצרפתית. יפה, אתה ממש ניגש לזה מכיוון של מוסר ופילוסופיה, או שאתה נכנס יותר לדיסציפלינה של מה היה קורה אם מבחינה היסטורית? אני יותר אותי מעניין המוסר והפילוסופיה. בלואי תדרור, לואי תדרור בעצם זה סיטואציה שבה גוף חוצני הגיע לכדור הארץ והשתלט על העולם. עכשיו, הצורה שבה הוא השתלט היא צורה שהיא לא אלימה, וזה שם את הגיבורה שלנו, נעמי, בסיטואציה, כי מצד אחד היא נסה על חירותה, כי היא מישהי שהחלום שלה זה להיות סופרת, אז כל עוד יש לה את החירות שלה שאתה יכול לכתוב. ושם זה עוסק הרבה בשאלה של חופש מול ביטחון. במהפכה הצרפתית, משהו מאוד בלט לי כשחקרתי את ההיסטוריה, זה שהיה להם בעצם איזושהי דילמה בין צדק לסדר. הם ידעו שהם חיים בתרבות שאין צדק, שאנשים מסוימים אין להם ערך, ואנשים מסוימים זה רוב העם, כל מי שזה לא המעמד הפשוט. אבל כשהם התאגדו והלכו לדרוש צדק, על הדרך הם יצאו הרבה אי צדק. לרמה הזאת, שבסופו של דבר המפלצת הזאת שנקרא מהפכה, כשלא היה לה יותר אי צדק לאכול, היא קראה לאכול את מי שנלחם על הצדק. וזה זה מאוד מעניין אותי, זה מאוד מעניין אותי איך לפעמים קורה הרבה בחיים ובסיטואציות היסטוריות שאנחנו נלחמים למען איזשהו עיקרון מסוים, אבל בשלב מסוים הלחימה נהיה העיקרון, כמו שנעמי העיקרון שלה בשלב מסוים זה החירות ולא מה היא תעשה עם החירות, כמו לשרוד, והמהפכה בשלב מסוים הקרב על החירות בא על חשבון חיים, כי במהפכה הצרפתית הרבה צרפתים מתו ולא כולם היו, הרוב בדיעבד לא היו אצולה. אוקיי, אז איפה הספר הזה, העלים צמאים, מה מצבו עכשיו? איפה הוא עומד מבחינת שלב ההכנה? האמת, אנחנו עכשיו בשלב מאוד מרגש. הספר סיים עריכה ספרותית אצל הגר ינאי, עורכת מאוד בכירה ומאוד מוכשרת, ששנינו שותפים לה, נכון? בגילוי נאות. ושנינו יודעים שהיא גורמת לסופר לעבוד קשה, אבל התוצאה מדהימה. נכון עכשיו הספר נמצא אצל הוצאה שהרתה בו עניין בעבר, לפני העריכה, ועכשיו הוא נמצא אצלם שוב אחר העריכה, ואני מקווה לקבל מהם תשובה בקרוב. וברגע שיהיה אישור, אז אנחנו הולכים ישר עם הפקה. העריכה הספרותית, למי שיודע ומי שלא יודע, העריכה הספרותית זה החלק העיקרי, הארוך והקשה ביותר ביצירת הספר. הרבה יותר מהכתיבה עצמה. הכתיבה עצמה זה תענוג, זה כיף, זה פשוט אתה והמחשבות שלך, זה מדהים. העריכה הספרותית זה מישהו בא ויושב ואומר לך, אבל למה? או איך זה מסתדר? וזה חלק המאתגר, אבל גם כיף. וסיימתי אותו, ואני מאוד מרוצה, ועכשיו אני משתוקק לרגע שבה נגיע לשלב ההפקה ואני אוכל לתת אותו לקוראים. מתי אתה מאמין שנוכל לראות את העלים צמאים לזמין למכירה?
קשה לי להגיד, התקווה הגדולה שלי היא אוקטובר, מהמם. סוכות. האם זה מה שיקרה? אני לא יודע, כי זה תלוי בהרבה דברים שהם לא תלויים בי, אישור של ההוצאה, כל מיני תנאי שירות, אבל אני אעשה את כל המאמץ בשביל שהספר יגיע כמה שיותר מהר אל הקוראים, שיוכלו להיכנס אל הסערה המרגשת שנקראת המהפכה הצרפתית בעולם המיתולוגיה היוונית. מדהים. אוקיי, אז בואו נצלול לעובי הקורה, כמו שנאמר. אז מעבר לזה שהספר, האלים צמאים, הוא בבירור שבירה מוחלטת מהסגנון של לו הייתי דרור ולכתוב ללא מילים, שלקחו את הקונספטים של פלישת חייזרים לכדור הארץ, אבל גם בצורה סיפורית שונה בתכלית. מה אתה מאמין שממשיך איתך מהספרים האלה אל תוך האלים צמאים? אני חושב א', דיברנו על עניין הדילמות, והדילמות שהדמויות נמצאות בהן. אבל אני חושב שגם בשניהם, באלים עצמיים זה פחות, כי אלים עצמיים, לא הייתי דרור, וגם ההמשך של לכתוב ללא מילים, זה ספרים שהם הם כל כך עסוקים בנפש. אלים עצמיים זה הרבה יותר אקשן, יש אלים, ויש מפלצות שהן בכלל גם נלחמות על המעמד שלהם. אבל בשניהם, בסופו של דבר, זה הדילמות המוסריות והפתרונות הדווקא לא אלימים, שהגיבורים צריכים להגיע אליהם. כי יש בעיות שאי אפשר לפתור עם חרב או עם רובה. יש בעיות שאפשר לפתור אותן רק דרך הנפש. ו... ומה שהאלים צמאים ירש מלא את ידרור, אני חושב שזה את הקו מחשבה הזה, שהגיבורים בסופו של דבר פתרונות שהם יצטרכו לתת, יצטרכו לבוא לא מכוח הזרוע, אלא מכוח המחשבה, מהנפש, מהעקרונות שלהם. שני הספרים נורא מתעסקים בעקרונות אישיים. מה אתה מגדיר, או מה הדמות מגדירה שזה העיקרון שלה, זה המצפון המוסרי שלה, ועליו היא נאבקת, והוא מה שמכוון אותה, ובסוף הדמויות מסביב הולכות אחריה. אז דוגמה מאוד טובה אגב, אפשר למצוא בספר האמצעי ביניהם, שזה הסיפור של לין. לין זה המשך של לא הייתי דרור, והוא עוקב אחרי אחד מדמויות המשנה בלא הייתי דרור, חייזרית בשם לין. לין היא, בתור חייזרית, אין לה שום קשר לתרבות האנושית, צורת החשיבה האנושית, אבל היא כל כך נמשכה אחרי האופי והעקרונות וצורת החשיבה של נעמי מהספר הראשון, שזה מלווה אותה באתגרים שלה, וזה מלווה אותה בדילמות המוסריות שהיא נתקלת בהן. וזה, כמו שאמרת, זה באמת הקו המנחה שאני מנסה לשמור בין הספרים. איך בסופו של דבר השאלות של מוסר נפתרות על ידי העקרונות של הגיבורים שלנו, בהתאם לסיטואציה שנמצאים בהם. אוקיי, יפה, אלה נקודות חשובות. כאילו, בעצם אתה אומר שהקו שמחבר בינתיים בין היצירות שלך זה הקו המוסרי-פילוסופי, שאפשר לומר בקלות שכל סיפור בנוי מקונפליקט, ואתה אומר הקונפליקט שלי הוא מלכתחילה קונפליקט פנימי. כאילו, הוא משהו שילווה את הגיבורים או הגיבורות, קודם כל בנפש, ורק אחר כך במה שקורה בחוץ, ואצל האלים צמאים יש הרבה בחוץ. נכון, אוקיי, אבל בעצם האלים צמאים זה לא סתם ספר פנטזיה, כמו שקוראים לזה, או היסטוריה חלופית, הוא משלב היסטוריה אמיתית, כמו ימי המהפכה נכון, הצרפתית, אבל עם תשתית שהופכת את הסיפור על פיה בעצם. בעולם בו הדת המונותאיסטית, כפי שאנחנו מכירים אותה בכל אופן, לרבות הנצרות, מעולם לא קמה. נכון. והאלמנטים הפנטסטיים הם לא רק הישארות התרבות ההלניסטית, אלא גם אלמנטים מיתיים שמתגשמים בתוך הסיפור עצמו, מפלצות, כמו שאמרת, ואלים וכיוצא בכך. זה נשמע כמו פרויקט ענק. איך מתחילים בכלל להרכיב פרויקט כזה? האמת זה התחיל קצת מצחיק. לי זה מצחיק, לי מה שנותן מוטיבציה זה כשאני קורא ספר או רואה סרט או משהו שאני מרגיש שאפשר לעשות אותו טוב יותר. וקראתי איזשהו ספר ששם את האלים היוונים בזמן המודרני שלנו, ועשו את הקטע הזה שרק הגיבורים מודעים שהאלים יוונים קיימים. וזה מאוד הפריע לי, כי אם יש משהו שהאלים יוונים לא ידועים בו, זה בזה שהם אוהבים להיות בצללים. ומשם מתגלגל לי שאני רוצה לעשות סיפור שהאלים היוונים קיימים,
ופעילים. ואז חיפשתי בעצם מקום בהיסטוריה שבה יש איזשהו קונפליקט, שאני רואה את התרבות ההלניסטית, או בעצם השורשים שלה באים לידי ביטוי בקונפליקט, ואז עלה לי המהפכה הצרפתית, כי זה בעצם המעבר משליטים שנבחרו לכאורה על ידי גורם שמימי, לשליטים שנבחרו על ידי העם. לואי ה-16 היה אדם מאוד דתי, והוא חונך והוא האמין בלב שלם שישו בעצמו בחר בו למלוך על צרפת. ואחת הסיבות שהוא לא ויתר על כס המלוכה גם כשדרשו ממנו, כי הוא חשב שזה חילול קודש. זה תוצאה כמובן של השלטון האבסולוטי בתקופה הזאת נכון, בצרפת, כן? שכאילו, אם אתה מסתכל על מה היה שניים, שלושה דורות אחורה, אתה רואה עם התפרקות הפאודליזם והתקבעות השלטון האבסולוטי הצרפתי, אז יש סיבה לחשוב שילד או אדם שגדל אל תוך החינוך הזה של אתה הכל, כל הסמכויות אצלך, אין פה ברונים שיותר חזקים ממך, אין צבא שלא יציית לך. נכון, וכיוצא בכך, אז הוא מאמין בסופו של דבר, כאילו קל לחשוב שהוא יגיד, אה, הסיבה היא דתית. כן. עכשיו, אם אתה מסתכל, אם אתה קורא הרבה מהמיתוסים היוונים, הם כולם סביב האצולה. אודיסאוס היה שליט, נכון. האיש שלו. אגממון היה שליט. אה, לא טרויה. הוא היה שליט. אדיפוס, מלך. נכון. כמעט כולם האצולה, כאלים, ואם זה לא האצולה, זה מישהו שהוא בעצם הנסיך או הבן של, שבדרך מסיים בתור מלך או משהו. אז כי, זה משהו שנפוץ בכל העולם העתיק. גם במקרא יפה, בסופו של דבר יש לך מעט מאוד אנשים שמתחילים את הסיפור שלהם בתור nobodies ומסיימים אותו בתור nobodies. בדיוק. דוד, מסיים בתור מלך. אז זה מין לוגיקה שנשמרה לאורך הדורות, שהישויות השליטות, האלוהיות, מתעסקות עם האצולה. ופה בעצם היה איזשהו שינוי שמספיק אנשים באו ואמרו לא, לא, זה צריך לבוא מהעם, זה צריך לבוא מבני האדם. אז, אבל אני שוכח להגיד, רגע, אבל היוונים המציאו את הדמוקרטיה, אז לא בדיוק, הדמוקרטיה בסגנון היווני ומאוחר יותר גם בסגנון הרומי, היום לא נחשבים דמוקרטיה בכלל. נכון. זה היה בעצם שלטון של קבוצה מצומצמת של גברים עשירים שנתבחרו ביניהם, והם עשו ביניהם הצבעת רוב. כשהם קראו לזה שלטון העם, הם כוונו לעם הרלוונטי. ברור. אותו דבר הרומאים עשו את זה, אז בעצם יש לנו פה איזושהי התפתחות של הרעיון שעובר גם בספר שלי, יש את העלים היוונים ואת הרומים, כי היה לי חשוב לשמור את הרצף הזה בין התרבות היוונית אל התרבות הרומית, שהיא הובילה בסופו של דבר אל התרבות המערבית. אני לא יודע אם אנחנו נכנסים כבר לטריטוריה של ספוילרים, כאילו עבורי זה ספוילר בתור מי שחובב לא קטן של היסטוריה, האם בעצם האימפריה הרומית התקיימה כהלכתה, פחות או יותר, לפחות עד תקופה של קונסטנטין וכאילו קבלת הנצרות, שאני מניח שלא התרחשה בפורמט הרגיל. נכון. אז אני לא יודע איפה עשית את הזזת המחוגה של ההיסטוריה עד להגיד מפה זה שונה לחלוטין, אבל בעצם אתה מתקדם הרבה קדימה. רוב הסיפורים של היסטוריה אלטרנטיבית אומרים היה שינוי כלשהו לאורך ההיסטוריה, וכבדרך אגב היעלמותו של ישו מהסטטוספירה כן. הפוליטית או הדתית היא כאילו משהו שמאוד מאוד בולט ומאוד נפוץ לכתוב עליו בתחום. זה וגרמניה הנאצית כמובן, מהמם. ואתה כאילו אומר סבבה, אבל בוא נראה מה קורה 2000 שנה אחר כך. כן, כי... וזה מאוד בא לידי ביטוי בדמויות של האלים. כי האלים, בשונה מבני אדם, הם צוברים מטען של כל השנים שהיו, כי הם בני על מוות. הם מדברים איתך על לואי ה-16 ועל מריה אנטואנט באותה נשימה עם הלנה. כי מבחינתם, מה זה 2000-3000 שנה? אה, וזה היה לי מאוד חשוב להכניס את הוויכוח הפוליטי בין האלים, כי חלק חושבים פה, חלק חושבים שמה, ואת אותם סיפורים היסטוריים. אבל נקודת המבט שלהם זה לא סיפור, זה כאילו משהו שקרה אתמול. אתה ביוגרפיה. זוכר את, אתה זוכר את הפעם ההיא שאתה עשית לי ככה? אז עכשיו, 2000 שנה אחרי זה, אתה חייב לי. וכי גם אנחנו יודעים שהעלים היוונים, מה שהמיוחד בהם, זה הקשרים הבין אישיים שלהם, והפוליטיקה
הבין אישית שלהם, נקמות, בריתות, מזימות, הם נורא היו פעילים אחד עם השני. אני חושב שזה משהו שנפוץ בכל מיתולוגיה, פשוט המיתוסים ההלניסטיים השתמרו כל כך טוב, וגם כי הם כל כך קרובים למה שאחר כך הפך להיות העולם המואר. כאילו, בסופו של דבר, גם הפנתיאון הנורדי אפוף בתככים ופוליטיקה. נכון, ואני מניח שאנחנו לא בקיאים בכך, אבל גם האצטקים בתרבות המאיה היו כאלה, ופשוט הם כאילו נעלמו מהעולם. כן. ואותו דבר גם, אתה יודע, הפנתיאון המצרי, אנוביס, אוסייריס, כאילו זה נפוץ בכל מיתולוגיה. כל המיתולוגיות האלה בעצם נוכחות אצלך, או שאתה אומר, לא, היוונים, הרומאים זה מה שיש, כל השאר הם כאילו, זה לא אמיתי. אני יודע, היה לי התלבטות מאוד גדולה עם זה. א', היוונים במיתוסים שעצמם מזכירים את האלים המצרים. אגב, כי יוון ומצרים היה להם יחסי מסחר מאוד חזקים בתקופות כן, צריך מסוימות. לזכור גם בתלמי ששלט במצרים, זה בעצם תחילת התרבות ההלניסטית כמו שאנחנו מכירים אותה, עם נכון. אלכסנדר מוקדון, בעצם היא קיבעה את בית תלמי שהוא בית ממקור אירופי יווני, כביכול יוון אג'ייסנט, עד בדיוק. למצרים, כאילו קליאופטרה הייתה יווניה לכל דבר, הרבה יותר ממצרית. אבל פה נכנס באמת הקטע שאתה יכול להכיר כמה דברים אתה שם בספר. וא', האלים לבד, הפנתיאון היווני-רומי לבד הוא ענק. והיה לי באמת התלבטות אם להזכיר דתות אחרות, ובסופו של דבר, במיוחד אחרי ההליכה, התחושה הייתה להתמקד, א', בסופו של דבר זה סיפור של בני אדם, אבל היה בעיקר להתמקד באישיות הפעילות בסיפור. ואז אני לא יכול להגיד שיש יותר מדי התייחסות לפנתיאונים של עמים אחרים, העיקר ההתעסקות היא בעצם מה שקורה בצרפת. אבל מה שהיה יפה, שזה, שוב, אתה יודע, אומרים, שום דבר יכול לנצח את המציאות. כשחקרתי, ועשיתי המון מחקר, ואחרי שעשיתי המון מחקר, הלכתי גם לייעוץ היסטורי, לוודא שכל מה שחקרתי, גם חקרתי נכון. ואני מצאתי המון קווים מקשרים, המון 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 קווים מקשרים, במיוחד עם האלה הראשית של הספר, שזאת היא לא אחר מאשר אלת היופי, אלת הניצחון. האלה היחידה באולימפוס שהיא לא בת משפחה של אף אחד, היא עצמאית, וזאת אפרודיטה, שדואגת גם בתור ונוס. לא בת משפחה זה, אתה יודע, אינטרפרטציה יפה נולדה מישהו, אני כבר לא זוכר מה זה, היא באה מתוך הים, נכון? משהו כזה? אמ, אורניוס, אם אני לא טועה, כשקרונוס ניצח את אבא שלו, הוא חתך לו כן. את זה, מהמם. הוא חתך לו את הזה, כן, וכשזה נפל למים, מתוך הקצף יצאה אפרודיטה. נכון, היא בת אדוות, מה שנקרא. זה אומר שהיא מלבד, גם עתיקה מזהוס, שזה חשוב. כשמדברים על יחסי כוחות, היא עתיקה כן, ממנו. מלבד המחקר המקיף שעשית בעצם, גם בתחום ההיסטוריה, משתי תקופות שונות, כאילו היית צריך לחקור גם את יוון העתיקה ורומא, וגם את המהפכה הצרפתית ואירופה של אותה תקופה. אנחנו בעצם צריכים לקבל גם את שני הרעיונות הפנטסטיים הנפרדים האלה, כן? שזה העולם ההיסטורי שאנחנו מכירים, אבל יש בו קסם ומפלצות ואלים, וזה העולם ההיסטורי שאנחנו מכירים, שבה הנצרות, כפי שאנחנו מכירים אותה, והפנתיאון הריאליסטי, כאילו, הנצרות לא קיימת, הפנתיאון הריאליסטי מחליף אותה, והוא נכון, הדת השלטת, ועדיין ההיסטוריה מביאה אותנו לפתחי המהפכה הצרפתית. אז איך נכון. בעצם סוגרים פער כזה בכתיבת ספר אחד, ועדיין משאירים מקום לסיפור להתפתח? כי זה מה שיפה בבני אדם, וזה מה שיפה בדילמות מוסריות. זה לא היה מלחמת דת, זה היה מלחמת צדק. ואותן מחשבות שהיו קיימים ברומא, של ההבדל בין עשירים לעניים, היו קיימים גם באירופה של המאה ה-17. גם ברומא היה לך מעמד עליון ומעמד תחתון. החוסר צדק וההפרדה ליוותה את המין האנושי אלפי שנים עד לאותה נקודה. יש סיבה, כי המהפכה הצרפתית היא לא המהפכה הראשונה בהיסטוריה, היא לא ההתקוממות הראשונה בהיסטוריה, ממש לא. אבל היא הפעם הראשונה שהעלו רעיון, לא רק אנחנו ספציפית, הקבוצה הקטנה הזאת לא רוצים יותר את המלך הזה,
המושג שבני אדם לא יכול יותר להישלט על איזשהו מישהו שהחליט על דעת עצמו שהוא אלוהים שלח אותו או משהו כזה. עם ובכל אדם יש לו זכויות לעצמו, וחירות זה זכות, זה חובה, וזה השינוי, וזה שינוי שהיה קורה גם עם הנצרות, גם עם היהדות וגם עם ההלניסטים, כי זה בני אדם. כי התרבות השתנתה, התרבות גדלה, היו יותר פיות להכיל, יותר פיות שלא אכלו, והתסכול פשוט הצטבר. אגב, אחד הדברים העיקריים שעשו במהפכה היה לבטל את מוסד הדת. להביא את הכוח לעם, הרחק מהדת. אגב, בספר שלי עוסקים באחד מהרפורמות הכי משמעותיות בענייני דת שנעשתה בצרפת, כי באותה תקופה הוותיקן היה המרכז הכוח הנוצרי בעולם, והמון צרפתים אמרו למה ההחלטות שקשורות אלינו, שאנחנו עניים ומסכנים, מגיעים מהוותיקן. הוותיקן, כן. שמע, בתור מישהו שיש לו זיקה קטנה להיסטוריה, יש כמה, כאילו אני לא הייתי מצייר את המהפכה הצרפתית מבחינת, כאילו רעיונית אני משוכנע שזה מה שמכרו לאנשים, אבל אין ספק שהיא פשוט הגיעה כשתי קבוצות כוח שניסו להילחם זה בזה, והשתמשו באזרחים בתור הכלי לקיים כאילו, לשמר את הכוח הזה. יפה מאוד. ואני חושב שאם אתה מסתכל על זה, ואם אני לא טועה, כי אני לא למדתי על המהפכה הצרפתית כבר 15-16 שנה, שדווקא המלך היה כמעט בהתחלה בעד המהפכנים, כי האצולה והמעמד העשיר החזיק ביותר מדי כסף, ומי שיש לו את הכסף יש לו את הצבא. אבל אני לא רוצה לגעת בזה, כי זה לא קשור לספר שלך. מה שאני רוצה לשאול אותך, זה דווקא משהו שהוא הרבה יותר, כאילו, שאותי שאלו את השאלה הזאת, זה היה כאילו שאלה כפולה כזאת, כי איזה דמות הכי נהנית לכתוב. אני חושב שזה קצת לא פייר לשאול אותך על זה, על לא הייתי דרור ולין, כי יש בעיקר אתה כותב מנקודת מבט אחת נכון. שם. אבל אני לא יודע איך זה באלים צמאים, אז בוא תגיד לי איזה דמות הכי נהנית לכתוב באלים צמאים. זה מצחיק, כי לאלים צמאים אפשר להגיד, יש את השלישייה הראשית ויש את האלים, אבל אני חושב שמי שהכי, אוקיי, יש את הדמות, בוא נגיד הראשית, אבל היא, בלי לתקן יותר מדי ספוילרים, היא חיה בתור משרתת של אצילה. ואותה אצילה בשם איזבל, היא ספרדיה בכלל, לא צרפתיה. ואיזבל היא הייתה דמות מעניינת, כי איזבל היא סנובית, היא מפונקת, היא חושבת שכולם חייבים לה הכל, אבל היא לא אדם רע. וזה המעניין, כי היא אומרת דברים, והיא עושה דברים, והרבה פעמים היא לא מודעת להשלכות של המעשים של עצמה. כי היא פשוט רגילה שהיא מקבלת את כל מה שהיא רוצה. והיא סוג של... היא מאוד מתנגדת למהפכה, אבל לא מהמקום של מגיע לכם הסבל שלכם, אלא מהן, אתם פשוט משקרים, אנחנו לא כאלה. אנחנו אצולה, לא מפלצות שאתם מתארים אותנו. ואני מאוד אהבתי לכתוב א', היא מכניסה המון פיפל, היא פעם ניסתה לבעוט באל. היא חושבת שהאדמה נוצרה בשבילה. אבל עם זאת, היא תעשה הכל בשביל להגן על מי שהיא אוהבת, והיא תעשה הכל בשביל האנשים שהיא מעריכה, ובעת צרה היא תבוא לעזרת האנשים. אז היא הייתה מאוד מעניינת, כי היא כאילו שתי העולמות, היא סנובית שחושבת שכל העולם שייך לה, אבל היא לא אדם רע, היא לא תראה מישהו סובל ותענה מזה. אז אני חושב לבעוט באל שהיא זה הייתה מצחיק. דמות מאוד כיפית. לבעוט באל זה משהו ככה אני הייתי קורא לספר במקומך, אבל הייתה איזה נקודה בספר, אני אשאל את זה ככה, אני אשאל שאלה כפולה קטנה. מה הייתה הנקודה בספר שבה במהלך הכתיבה ההיסטוריה ממש הפריעה לך, והיית צריך ליצור מין מעקף כזה כדי לספר את הסיפור כפי שאתה רוצה לספר איתו, בניגוד להיסטוריה? אחד מהדמויות שמתמקדים בהם בספר זאת המלכה, מרי אנטואנט. וההיסטוריה מאוד מחפשת לצייר את מרי אנטואנט בתור נבלית. בתור איזבל קצת, לא בדיוק ממש נבלית, אבל כאילו מפונקת, חושבת שהאדמה נולדה כדי שהיא תדרך עליה וכיוצא בכך. והיו דברים שאני רציתי שהיא תעשה בספר, שמרי אנטואנט האמיתית לא הייתה עושה, כאילו, היא לא הייתה כל כך אקטיבית בנושאים מסוימים, דברים מסוימים הייתה מאוד אקטיבית,
לדברים אחרים פחות. ואני זוכר שכשעשיתי את הייעוץ ההיסטורי ואת הדיוק ההיסטורי, היו דברים שאמרו לי, תקשיב, מלך, מישהי שגדלה עם החינוך האוסטרקי של אותה תקופה לא היה, אבל אני צריך שמריה אנטואנט שלי, בעולם שבו היא חיה, תעשה את הדברים שזה יבוא ממנה. זה לא יכול לבוא ממישהו אחר, זה יכול לבוא ממנה. אז שם היו כמה פעמים שהייתי צריך לעשות אותה קצת יותר אקטיבית ממה שהייתה באמת, גם הרבה פרשנות של האישיות שלה, אבל בסופו של דבר אני גם מאוד מרוצה מהדמות שלה. אני חושב שהיא נותנת קונטרה מאוד מעניינת, שאתה לא יודע אם אתה בעדה, אתה נגדה, כאילו... דמות אני כל מספיק הזמן רוצה אפורה שתמשוך אותך כאילו. בדיוק, אני כל הזמן רוצה שהקורא, כשהוא קורא את הדמויות, יגיד כזה, אני לא יודע אם הייתי אמור להיות נגדך, אבל אני בעדך, או נגדך ואני בעדך, או ההפך. חשבתי שאתה לוחם חופש, ואתה סתם אנרכיסט שרוצה להרוג. חשבתי שאת סתם מפונקת, שלא אכפת לו מבני אדם, אבל עכשיו אני בעדך. זה מה שאני רוצה שאנשים ירגישו בספר, אני רוצה שהם ירגישו שהם לא יודעים כל פרק באיזה צד הוא הצד הצודק. יפה, זה קצת מרטין, כאילו, בצורה מסוימת, של לנסות לספר את נקודת המבט של קונפליקט מסוים מכל הכיוונים, כדי שתרגיש רע וטוב עבור כל אחד מהצדדים. כן. אבל ויש משהו, איזה עכשיו... סופר שאתה מרגיש שממש אמרת לעצמך, וואו, זה אחלה של תשתית, אני רוצה ללכת בעקבות מה שהוא בנה? אמ, קשה לי להגיד, אני חושב שאתה גם תכיר, אחרי שאתה כותב ספר, אתה קצת מוצא את הקול שלך. הסופר שהשפיע עליי בהתחלה היה הרוקי מורקמי. אבל הרוקי מורקמי יש לו סגנון כתיבה מאוד ייחודי שרק הוא מסוגל. וזה הכריח אותי לעשות התאמות למי שאני, ואני מרגיש שמה שאני מביא בעלים צמאים זה מי שאני. זה סצנה אחרת, זה מקום אחר, אני כן מרגיש יותר בוגר בכתיבה שלי, אבל זה אני. כמו הדוגמה, דיברנו הרבה על היסטוריה וזה, אבל זה ספר כיף. היה לי חשוב שיהיה כיף. הוא מצחיק. היה לי חשוב שהוא יהיה מצחיק. היה לי חשוב שהוא יהיה מרגש, שהוא יהיה מפחיד. היה לי חשוב שהוא יהיה כיף. אני רוצה שמי שיקרא את הספר לא יחשוב שהוא יושב בשיעור בגרות, אלא יחשוב שעכשיו הוא יושב למסע מטורף בהיסטוריה, מלא באלים, מפלצות והכל כיף. יש אה, ספוילרים שאתה יכול לתת? באיזה מפלצות ואיזה אלים בעצם באים לבקר? א', אפשר לראות ביקור קצר של כל אלי האולימפוס, העיקרית היא כמובן אפרודיטה. אה, אחד יש שתי דמויות שאני מאוד אוהב, שהן בני כלאיים, אחת היא הרפיד והשני הוא סאטיר, מהמם. שבני כלאיים הם סוג של מתחת למעמד הפשוט, כי הם לא בני אדם אפילו. ולמרות שבמהפכה רוצים לתת להם שוויון זכויות, יש אנשים שעדיין רואים בהם אה, יצורים נחותים. אבל בגלל שהם חייתים, אז גם ההתייחסות שלהם לדברים האלה היא שונה. הסאטיר הוא מאוד עליז. סטפן מאוד צוחק על החיים, החיים יפים. השנייה היא טלון, היא הרפי, היא רוצה להרוג כל מי שמסתכל עליו נכון. זה דמויות כיפיות. אני כל הספר דאגתי שכמה שיותר דמויות כיפיות שימלאו לקורא חוויה מהנה, מטלטלת ומושכת, וששוב, הוא כל הזמן נשאל עצמו, אני לא יודע בעד מי אני, כי היא נלחמת, אבל אני מסכים עם המלחמה שלה, אבל היא קצת מגזימה, או ההפך. יפה. אז זהו, אני חושב שאנחנו הגענו לסוף. יש איזה כמה מילות פרידה שאתה רוצה לתת? תזכרו שבסופו של דבר החיים זה הבחירה שלנו, וכל הספרים שלי עוסקים בבחירה, ובקרוב מאוד, אלקשת שני אלה שכבר זמינים עכשיו באתר עברית, ובסטימצקי, ועוד מעט תהיה הזמן שלכם לבחור בספר חדש, שונה, שיעליב אתכם, האלים צמאים. תודה רבה אלמוג, ותודה על תודה. סיפור 555.